הרבה מאוד שפחות, פתיחות, דיבור, צחוקים, נחמד. והיא התחתנה עם יקה, שאצלם בבית שואלים מה נשמע, אומר, אל תיכנס לי לחיים. 4 ליטר. מה קורה ש8 ליטר מוזף את עצמו ל4 ליטר? וואו, וואו, וואו. היא מציפה אותו, אני אוהבת אותך, אני רוצה להיות איתך. אמר, מה, לא היינו אתמול חצי שעה ביחד? לא, אני אוהבת לדבר. מותק, את קרצייה זה משהו. היא אוהבת יותר מדי והוא לא יכול להכיל, וזה עושה גם בעיה. אחד אוהב כל כך הרבה והשני לא כל כך יודע לכדרר עם זה. היא מתחילה לכעוס ולזה ולהתמרמר, ולאט לאט היא נהיית 4. מה הוא אומר לה עכשיו? איפה הימים שאהבת אותי? איפה הימים שהיה לך חיוך מתוק כל כך? יודעת שאת דומה לאמא שלי עכשיו? היא עכשיו מרירה, הוא לא יודע מה לעשות, מרגיש קצת אשמה, אומר לי, בואי נעשה, נפתח דף חדש. למדתי, הבנתי אותך, אז לא הבנתי אותך. יופי, נוסעים, בואי ניסע לקפריסין, נפתח דף חדש. עושים לקפריסין, אורזים את המזוודות, אומר, אני פתח אלייך, אני אהיה רגיש אלייך. נכון? הם רוצים להשתפר, בכל אופן. יופי, עכשיו אורזים את המזוודות ונוסעים. כמה זמן? 4 יחזיק מעמד ב5. עד הדיוטי פרי, נכון? היא מתחילה עם הקרמים, הביתה אומר לה, למה את מעצבנת? כי כל פעם שמנסים לחזור לפה, בקור, ברוח, בגשם, בעייפות, תרימו יד, תרימו יד. יפה, מאיפה נסעת לאן? נטסתי לנחל. לסיני. בבקשה, היא עברה כמעט יבשות בשבילה. בעלי נסע 2.5 שעות מקריית אונו לבאר שבע, על טוסטוס קטן, חצי כוח סוס, הגיע כבר היה לו פיסוק רחב, מוכן לחור. היום מחדר לחדר אומר לי זה רחוק. למה זה רחוק? כי באותה תקופה היה לו הורמון שנקרא פנילתלמין. שהוא נגמר זה פיניתולמין. הורמון שהוא מאוד חשוב לאוהבים, אם אין לך אותו אני מקבל פרטוף של חציל, אם יש לך אתה מתאהב בכל מה שזז. ההורמון הזה מאוד חשוב, המדע המציא עכשיו כדור קטן לנטולי ההורמון כדי שיוכלו להתאהב, הוא יתחשב בהם והמציא להם כדור מאוד חשוב. ואני רוצה להגיד לכם שהכדור הזה, אני, בגלל הכדור הזה מאוד כועסת על המדע. כי בזמן האחרון השקיעו המון כסף בוויאגרה להגדלת הזקפה. השקיעו הון עתק בסיליקון להגדלת החזה ולא משקיעים באלצהיימר. מה יקרה בעוד 10 שנים? נשים ילכו עם חזה ענק, בחורים עם זקפה אדירה, ולא ידעו למה. זה צריך להגיד לביטוח הסעודי גם כן את הקטע הזה. ממבט ראשון, רבותיי, אני אוהבת אותו בהתרגשות עצומה ממנו והוא ממני. ממבט שני, מה אנשים אומרים? לא יודעת אם הוא מתאים לי, אולי הוא לא מתאים לי לאהבה. זה שאני אוהבת אותו זה אומר שהוא מתאים לי? לא. אז מה עושים? ועם מסנני אהבה, החרדים אמרו בוא נתאים את בני הזוג ואז הם יאהבו. מה אומרים החילונים? אם אנחנו אוהבים, סימן שאנחנו מתאימים. מי יותר צודק? למה שניהם צודקים? רק מזווית אחרת. בעצם אפשר לומר שזה תפיסת עולם. בעניין מסנני אהבה מאוד חשוב לברר מה מתאים ומה לא מתאים. האמת, איפה יש זוגות מתאימים? בחנות נעליים, יש הרבה זוגות מתאימים. אבל אתה קצת צריך איזו התאמה קטנה, כן, נכון? כי אחר כך אתה מתעורר, וואו, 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 פליק פלק. המסנני אהבה, רבותיי, בא גבר אחד הביתה עם 3 החברות שלו. אומר, אמא, את מכירה אותי. עם מי אני הולך להתחתן? האמא הסתכלה על 3, אומר איתה. אומר, איך ידעת? ואת אני כבר לא סובלת אותה. אמהות יודעות. וככה הגיע אחד גם למסיבה ואומר, את נחמדה, תדעי לך, אין לי כסף כמו לשמילוביץ', אין לי אוטו כמו לשמילוביץ', אין לי בכלל כמו לשמילוביץ', אבל אני מאוד אוהב אותך ומוכן לתת לך כל מה שאת רוצה. תגידי, מותק, מה את רוצה? אמרה, את שמילוביץ'. מה יותר תופס היום, רגש או היגיון בתפיסת בני הזוג? רגש או היגיון? היגיון, כי זוג גיל הנישואים יותר גבוה. 32 לא בוער, 34 לא בוער, 36 לא בוער, 38, אחת אמרה לי בוער, אני אמרתי, טוב מאוד. אז מה את רוצה? היא אומרת, לא יודעת למה אני לא מתחתנת. טיפלתי בה, 4 פגישות, היא אומרת, אני לא בא יותר. אמרתי, מה קרה? היא אומרת, אולי אני לא בשלה. אמרתי לה, מה, גויה? עד היום היא
היא בשלה והוא בשלו. אבל אגב, אם היא מצא אחד נחמד, לאחרונה היא אמרה לו, מאמי, להעמיד לך מים? הוא אומר, אם את יודעת להעמיד מים. לא כל אחד יודע להעמיד מים. לפני חודשיים הגיע אליי בחורצ'יק חמוד, אומר לי, תגידי לי, את מסוגלת להכיר לי מישהי? את פוגשת כל כך הרבה אנשים. תעשי לי טובה, תכירי לי מישהי. יש פה אחת השפחניות היותר מפרסנות פה בקהל, רות פרי, שאני מודיע בקטע הזה, את טוב שאת פה. והוא באמת בא אליי ואומר לי, את יכולה להכיר לה? אמרתי לו, תשמע, מה אתה רוצה? הוא אומר, מושלמת. יש דבר כזה מושלמת? כן, בקופת חולים, נכון, נזכרתי, יש אחר מושלמת בקופת חולים. בסופו של דבר, הייתי בחורה ככה בסדר, ואני מצאתי לו משפחה עם שלוש בנות נפלאות. אמרתי, תשאל את האבא על מי הוא ממליץ. הלך לאבא, שאל אותה, על מי אתה ממליץ? הוא אומר, על הראשונה. לקחת הראשונה, בילית את כל הלילה, מחזיר אותה בבוקר, הבן אדם אמור. מה זה יפה, מה זה מתוקה, תרבותית, אשת שיחה, עדינה מאוד. אבל מה הוא אומר? תשמע, יש לה אגודה קצת יותר עבה מהשני. לא שרואים את זה, אבל זה מפריע לי. אומר האבא, יואו, אתה נורא נורא ביקורתי ושיפוטי. מה יהיה איתך? אתה יודע מה? אבל אין לי בעיה, השנייה גם מוצלחת מאוד. לקח את השנייה. לקח את השנייה, בילה איתה את כל הלילה, מחזיר אותה בבוקר. אומר, זאת יותר מוצלחת מהשנייה. מדהימה, איזה חוש הומור, איזה קריזמה, איזה אישיות חזקה, איזה, יש לה סגנון שיחה וכחני אבל בטעם. ואומר הבחור, כן, לא נעים לי לדעות, אבל יש לה בזילה קטנה בעין אחת. לא שרואים את זה, אבל זה מפריע לי. אומר אבא, אני, אתה יודע, בוא ניפרד לשלום, תעשה לי טובה, תניח לי, אני, אומר, לא, אני מתחנן, תכיר לי את השלישית. אומר האב, אתה יודע מה? אין לי מה להפסיד. נתן לו את השלישית, יצא איתה כל הלילה, מחזיר אותה בבוקר, הבן אדם עמום, אין לו מילה להגיד. מה קרה? מה אני אגיד לך? אומר, מושלמת כמו שלא חלמתי. זאת מדהימה. אומר אבא, מה? לא מצאת כלום? לא. יפה, אומר. אז אם אתה מושלם והיא מושלמת, למה שלא תתחתנו? והם התחתנו. 9 חודשים אחרי זה, נולד תינוק. מה זה מכוער? קוף מלך על ידו. בא הבחור לאבא, אומר, תגיד, איך זה יכול להיות שאני מושלם והיא מושלמת? איך נולד תינוק כל כך מכוער? אומר אבא, אני אגיד לך את האמת. היא הייתה הכי מושלמת בעיניי, אבל היא הייתה קצת בהיריון. לא שראו את זה. אז גם המושלמים יאכלו אותה, נראה לי ככה. יפה, מתחתנים, נכון? הגיע הזמן להתחתן, בחרנו, התאהבנו, התרגשנו, עכשיו מתחתנים. מגיעים לרבנות ושואלים את הפקיד, כמה תעלה לי תעודת נשואים? והפקיד אומר 500 שקל עכשיו, וכל המשכורת מדי חודש בחודשה, כל החיים, ומתחתנים ומתכוננים, איזה יופי. והיא הולכת לגלית לוי ומזמינה לעצמה שמלה יפה, כן, עם זר מאוד מאוד יפה של שושנים, יפה מאוד, ויש לה גם הינומה, כי היא נמה. אתם יודעים שיש להם תמיד מחשוף יפה כזה, מאוד עמוק עכשיו, אוקיי? והוא הולך ליובל קספין, מזמין לעצמו טוקסידו יפה, כמו של קובי עוז, משהו משהו. ושני בני הזוג מתייצבים לחופה, כל אחד נראה באמת במיטבו, באמת מתכונן כמו שצריך, יום מלכותי כזה. והחתן אומר לחבר שלו, אני הולך להטביע את אשתי בזהב ויהלומים. אומר החבר, מה רע במים רגילים? אוקיי? יפה. ומי צריך לחתן אותם? הרב היהודי, שהוא באמת אישיות מאוד עם נוכחות מאוד מיוחדת, כי אנחנו יודעים שיש לו איזה סוג של קדושה לכל הסיפור הזה. אוקיי, יש לו את זה, יש לו כפות היפה, יש לו כיס למתן בסתר.
לה יש נצנצים, היא לובשת לבן, למה? כי זה היום הכי מאושר שלה. למה הוא לובש שחור? ופה עומדת לה מישהי ובוכה דמעות של אושר. איך קוראים לה? האמא, איך מזהים את האמא? יש לה תמיד נוצה בראש. בגדי אלקסיס,